אתה אפילו לא יודע איך קוראים לך באותו רגע, מה, אתה מצפה שאני אשאל משאל שאלות, אני אפילו לא יודע איך קוראים לי, אני אפילו לא יודע מי אני, כל שיודע, כל מה שאני יודע זה שכואב לי, אני אפילו זה, בסדר? שזה שקר, כי יש מלא מחשבות, תאמין לי שאם ממש כואב לך שאלה ותהיה שריפה, אתה לא תקום ותברח, למרות שממש כואב לך. אלא אם כן, אתה איבדת את ההכרה מהכאב שיניים, אבל אם אתה כאב שיניים שלך ממש כואב עוד, לבוא מולך אריה, אתה תברח עם הכאב שיניים ביחד, אתה לא תגיד, אני לא יכול להתעכב. למרות שאתה ממש חושב שאתה... אני כולי הייתי כאב, ופתאום אמרו לי אריה, וברחתי. ככה זה בפועל, אם אתה מולך בזה ואתה נפצע, ואתה מת מכאבים, ופתאום אמרו לך משהו, אתה בורח בכל זאת. כי יש במרגנון שלך משהו שנתתך בכוח. אז קודם כל זה אומר שגם שאתה ממש, כל כולך כאב, עדיין יש פרצה שאתה... אבל בוא נתאר את השם. כשאתה בא לשאול את זה, מאוד חלשה מאשר שריפה. וזאת בדיוק התשובה. זאת בדיוק התשובה. התשובה היא עד כמה אתה מחזק את זה מסביב. זאת בדיוק התשובה. אם ביום יום אתה לא שואל שאלות, ופתאום, נגיד ביום יום אתה לא מתאמן בכלל בחדר כושר, לא עושה כלום, ופתאום אתה הולך לשדה קרב, לקרב אגרוף, ומישהו נותן לך איזה אגרוף. אתה שם מתעלף. אבל אם אתה עושה אימונים יום יום, חוטף מכות יום יום, אומר למישהו תן לי אגרופים, ועושה שרירים, ועושה את כל התרגילים, את כל הסיפורים, את כל זה, אז מה שקורה, שבאים ללחם נגדך בקרב אגרוף, אתה אומר לו תן עוד אחד. לא מה, זה מה שאתה יכול, תן יותר חזק, לא כואב, מה אתה עושה? אתה מבין? זאת התשובה, אתה מבין את התשובה? ככה זה עובד בכל תחום. מה אתה אומר? מה הבנת? הבנת? לא הבנת? דיברנו על זה עכשיו, הבנת חלקית? לא, אני הבנתי מה שאתה כאילו... לא, אז למה אתה אומר לא הבנת? אל תה... בדיוק מקבל את זה, כי יש... לא, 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 אז תגיד, הבנתי ואני לא מקבל את זה. לא, לא, אבל אנחנו מדייקים, נכון? אין לנו, לא רוצים, אין לנו בזמן לבזבז את הזמן. מה הניסיון האישי של... לא, רגע, קודם כל אתה תגיד מה... קודם כל אתה תגיד מה הבנת, ואחר כך תגיד לי שאתה חושב שזה לא נכון. שאם ביום יום הייתי מתאמן, כאילו או במקרים קיצוניים, או ברף עליון, או בתחושות קיצוניים, אז הייתי גם שואל שאלות. נכון, אני חושב שזה כמיומנות. לב דוגמה, מה זה אומר פרקטית? לב דוגמה, נגיד אתה רוצה לראות טלוויזיה, נגיד אתה רוצה לראות טלוויזיה, ומישהו מפריע לך, נגיד באמצע משחק כדורגל הפריעו לך, נניח. אם אתה אומר לעצמך, איזה בן אדם גבוה זה, למה הוא הפריע לי באמצע המשחק? את מי שיקרת את עצמך? כי הבעיה זה לא בו, הבעיה שאתה לא רוצה את מה שקרה. בדברים האלה, בדברים של היום יום. אם ביום יום אתה תהיה מפוקס, מפוקס, זה לא מה קרה, זה מה אני רציתי שיקרה. זה לא מה קרה, זה מה אני רציתי. מפוקס, תמיד, מפוקס, מפוקס, מפוקס. אז כל פעם מעלים את העוצמה, מעלים את העוצמה, מעלים את העוצמה. עכשיו אתה מרוכז גם אם, כמו נגיד אנשים בצבא, שמאמנים אותם, שגם יענו אותם, הם לא יוציאו מידע. איך זה יכול להיות? עובדה. עושים לך תרגולות, עושים לך תרגולות. זה לא בגלל שהוא... יוצרים אצלו קווים בשכל, להיכנס למקומות, ולאבד את ההחושה. נכון, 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 זה בדיוק, זה בדיוק אותו דבר. כן, נגיד, נניח. אבל עושים תרגולות, אבל אמרנו שעושים תרגולות, עושים תרגולות. כן, אבל עדיין. ואם התרגולות לא מספיקות, וזה ממש כואב שאפילו כל התרגולות לא מספיקות, מה עושים? אבל אם זה עדיין כואב, מה עושים? עושים עוד תרגולות. תקשיב. אני אגיד לך משהו לגבי. אם נגיד עושים לך תרגולות בצבא, ורואים שאתה אחרי רף כאב מסוים, עכשיו מוסר הצולות המדינה. אז אומרים, ומנסים עוד פעם ועוד פעם ולא מצליח, אומרים, אתה לא אי אפשר לתת לך את הסודות, אתה לא ראוי. אבל פה אין לך איפה לברוח, כי אתה עדיין עם המצוקה הנפשית. לא משנה, זה לא משנה. אני רוצה להגיד משהו לגבי. אני מדבר על העיקרון. בעיקרון, אם זה לא, מה שלא הולך בכוח, הולך ביותר כוח. ומה קורה כאילו שאתה כאילו מתעלף? מגיע לסטף כאילו שכבר אתה לא... אז אין שאלה, אתה לא מרגיש את הכאב, אז מה אכפת לך? אז אתה לא מרגיש את הכאב, אבל אני אומר לך שאתה מרגיש כאב נפשי אחר. אבל בכל מקרה אנחנו מדברים בעיקרון. לא משנה מה קורה לך, אתה צריך להיות מפוקס 24 שעות, תמיד. איך? יש בתוכך מנגנון שאתה צריך להעלות את העוצמה, לחזק את העוצמה שלו. עוד, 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 עוד. כמו אתה, אתה על חבלים נתלה באוויר, נכון? ממש הוא חבל. מחוטים דקים. כן, לקחו חוט, איזה חוט? צ'אק.
עוד חוט, עוד חוט, עוד חוט, עוד חוט, מסובב, מלופף, מקדימה, מאחורה, מפה, משם, עם חומר בפנים, חומר בחוץ. אחר כך חתכו אותו, תחנו אותו, הרכיבו אותו עוד פעם, הדביקו אותו, שמו את כל הסיפור. עכשיו אתה יכול לשים עליו ושהוא יחזיק לך בית. איך עשו? אבל זה חוט. אבל עשו עוד חוט ועוד חוט ועוד חוט ועוד חוט, תשוב להחזיק הכל. מה אתה מבין? אפילו את כדור הארץ יש חוטים שמחזיקים, חוטים שקופים. אבל זה חוטים חזקים. תבין? החוט הזה קוראים לו כוח המשיכה. זה חוטים, מלא חוטים, והם אפילו יכולים להזיז את כדור הארץ בצד לצד, אפילו לסובב אותו. אבל זה חוטים חוטים. לא... מה הבנת? כן, לכדור הארץ יש חוט פירה, לא מחזיק אותו. לא, אבל זה חוטים שקופים. וזה חוט פירה ענק, זה בכל הרוחב של הכדור. הבנתי גם עכשיו, אתה... לא, אני רוצה... אז קיבלת את התשובה. מה הבנת? מה לקחת? מה בסוף לקחת לעצמך ממה שדיברנו שם? מה שלקחתי עם כל זה שלאט לאט, אתה בונה את עצמך, אתה בונה את... עכשיו אני רוצה שאתה תיתן דוגמה פרקטית ביום יום איך אתה יכול לבנות את עצמך. במחרות. כאילו, תן דוגמה ביום יום. איך ביום יום אתה יכול לבנות את עצמך, להביא את עצמך למצב שגם אם יחב לך שיניים וגם אם יתעללו בך ואת כל האיסורים שבעולם, אתה תהיה מרוכז. אני אגיד לך מה אני עושה כללית. זה רק כאילו שלי כואב משהו? לא, אבל אמרנו איך אתה יכול לבנות את עצמך ביום יום, שאלו, זאת הייתה השאלה. איך אני בונה את עצמי? לפי מה שאני מבין, אני צריך להגיד את האמת. כאילו לאמת בכל דבר. לדוגמה, אני פוגש מישהו, כמו שאתה, אליעד הרגיז אותי, אז אני אומר, זה לא אליעד הרגיז אותי, זה מחשבה שלי, זה כאילו, משהו כאילו לא יסתדר אצלי. תסביר את זה לעצמך בסוף. כן, זאת אומרת, כאילו, אם אגב, כמו שדיברנו על הטלוויזיה, ואני רואה איזה משחק, ובא איזה מישהו שכאילו יפרד לראות את הגול שקרה, לדוגמה, עוד הפעם, זה לא הוא שהפרע לי, זה אני זה שהפרעתי לעצמי, כי אני רציתי לראות, זה לא כאילו... אל תגיד אני זה שהפרעתי לעצמי, זה כאילו... זה כאילו... הפרע למי, תגיד, הבעיה היא, בגלל שאני לא רציתי. זה כשאני לא רציתי. כל מקרה אצלך. כאילו, זה המחשבה שאתה... זאת אומרת, אתה רוצה משהו, וזה לא מגיע. מישהו הפרע לך, זה לא יסתדר לי כמו שאתה רצית, ואז נכנס לגוף. אפילו המשפט, הכל מתחיל אצלך, הוא לא נכון, תרכז. כשמכיסים אותך, זה תלוי במה שקורה בתוכך, אבל זה לא מתחיל אצלך, זה מתחיל לפני אצלך. זה לא הכל מתחיל אצלך. ביחס למה שקרה, זה תלוי במה שקרה בתוכך. זה לא המשחק, זה שאתה לא רצית את הכאב. אבל זה לא מתחיל אצלך. כי השאלה היא למה לא רצית את הכאב ולכתחילה. שאתה לא מקבל את מה שאתה רוצה. זאת אומרת, אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. אני גם מסכים איתך. זה שם כל התחושות. תקשיב. אני גם מסכים איתך, אבל אל תגיד, הכל מתחיל מתוכך. זה לא נכון, הכל מתחיל מתוכך. אז מה אתה רוצה להגיד? מה אתה רוצה להגיד? רע לי, כי אני לא רציתי את זה. זאת עובדה, שלא רצית את זה. מי זה אתה? גם נכון, חכה, תשאר פה, נכון, אני אגיד לך את הסיפור. טוב, תוספות על הנושא הזה. הבנו? מה עושים אם יש כאן שיניים? סובלים בשקט, כי אין פתרון. אחרי שאתה מתחפה מהכאב שיניים, יש לך רשימו של הכאב, אז הוא מניע אותך להתחיל לתרגל ביום יום, כדי שכשיהיה לך כאב שיניים... ולשמור חוב תרגיל בבית. משהו, זה עדיין הוא חושב שבא בכאב שיניים. הוא בדרמה של הכאב. אני בכאב שיניים, פתחתי את הדפי זהב, חיפשתי את הרופא שקיים. הייתם? כל כך כאב לו שיניים, שהוא קם מהכיסא, הלך לדפי זהב, התקשר, עשה את הפעולות. נכון? זה כאב, לא מספיק כאב. נכון, אבל לפני שתי דקות זה כל כך כאב, שאפילו לא ידעתי שאני חושב שזה כואב. אני הכאב עצמו. באמת כאב, הדבר היחידי שחשבתי על איך אני אגמור. אני לא מגזימה בכלל. לא, סיום. אתה קודם, תקשיב, יש לנו פה תיעוד בווידאו. אתה אוהב לנפח. לא משנה, שנפח, רק שיצמד לסיפור. אתה קודם הצגת את זה, כאילו זה היה כל כך כואב, שכבר ראינו את זה, כאילו אתה כבר מאבד את ההכרה מרוב כאבים. אני הבנתי ממנה שכואב לה שיניים, היא עושה מסיבה למה זה כזה כיף. עכשיו אני אספר לכם סיפור.
יום אחד הבת של רבי נחמן כאב לו שיניים. נסביר לך, מה הוא עושה? אז הוא אמר לה, תקשיבי, תסגרי את הדלת, את החלונות, ותתחילי לרקוד. הוא אמר לה, אני מבטיח לך, שאם תצליחי לרקוד ממש, יעבור לך כאב שיניים. עשתה? עבר לה כאב שיניים. מי אמר שעבר לה כאב שיניים? זה בסיפור. אני לא ראיתי שעבר לה כאב שיניים, אבל ההצעה היא נכונה, דרך אגב. בסדר גמור. כי אם אין לך שכל, אתה אומר, כואב לי, כואב לי, כואב לי. אבל אם אין לך שכל, היית מבין שזה שכואב לך, זה הזדמנות טובה ליהנות מהחיים. תסביר איך לא מבין את ההקשר. ברור שאתה לא מבין את ההקשר. רבי נחמן אמר, אני לא רוצה לזלזל בכאבים, אבל אם הייתם יודעים כמה זה טוב, הייתם אומר שיהיה עוד כאבים. אתה מבין? אם פעם אחת יהיה לך טוב מהכאבים, אתה תגיד איזה כיף שיש כאבים. זה קצת נותן לי חופשה פה מכדור הארץ. כי אתה, הבן אדם כל כך נאחז פה בעולם, שהכאבים גורמים לו להגיד, להתכחש לזה שהוא קיים. כאילו כל כך רע לך שאתה אומר, אפילו אני אעזוב, זה לא אני, אתה רואה אותו, זה לא אני בכלל. אפילו אתה לא מצליח לחשוב על עצמך, אתה מבין? מרוב שכואב לך עכשיו, וזה כל כך טוב. שאתה אומר, חבל שזה לא כואב לי יותר לקרוב, שאתה כאילו חבל שלא צופטים אותי שאני יותר אצא לחופשות. בוא נדבר עם מישהו שיש לו גביעות דרגה 3, תגיד לו, מה זה? תחשוב לא, אבל איך אתה יוצא? אני הייתי מדבר עם מישהו, גם אם הוא היה תוך כדי השרפה באש, גם עכשיו שורפים אותו באש, אני לא יודע. לא נדבר, השאלה נשמע. אבל זה בעיה שלו, זה גם פרט שולי קטן, אתה יודע. עכשיו, אם זה לא בעיה שלו, בכל מקרה הוא בבעיה, נכון? הוא בכל מקרה בבעיה. אני אומר שיש לי פתרון, שאתה מכיר מישהו, עכשיו בן אדם נשרף באש, יש לך פתרון לתת לו? אתה רק אומר שיש לך פתרון. אני שאלתי, אתה חושב שיש פתרון? אתה חושב שיש פתרון? מורפיום. לא, הוא עכשיו באש, אין מורפיום, הוא עכשיו נשרף על האש, על המנגן משתולל. מה אתה אמור לעשות? שימות, מה יש לך? לא, מה לעשות עד שהוא מת? מה לעשות? מה אתה מציע לו? מה אין לי פתרון? שיבטל אלוהים, הוא מת. עכשיו תתרכזו טוב טוב, אם הבן אולי סובל מזה שהוא על האש. אתה סובל מזה שעל האש, רק אתה חושב שיכול להיות לך אחרת. נכון. אבל שנייה, זה שאתה חושב שיהיה לך אחרת, זה שאתה כאילו מדומיין, זה לא אומר שכאילו, זה כאילו זה משנה אם יש שואן. זה אומר שאתה חושב שאולי יש פתרון. אה? אתה בן אדם סובל רק כשהוא חושב שאולי יש פתרון. שכואל לבן אדם, ורע לבן אדם, בן אדם מחפש מפלט. אני מגלה לך סוד, גם כשלא כואב לבן אדם, גם כשטוב לבן אדם הוא מחפש מפלט, לא משנה מה יש, הוא מחפש משהו אחר, זה לא קשור לטוב או רע. עכשיו בוא נסתבר, נגיד לכם על משהו מעניין על גיהנום וגן עדן. מישהו אחד, אה? יש כזה דבר? כן, יש כזה דבר, עכשיו נדבר עליו. אז בקיצור, מישהו ניסה לאיים עליי. אמר לי, אם אתה תהיה פושע, אתה תלך לגיהנום. אמרתי לו, ואתה, אם לא תהיה צדיק, לאיפה תלך? לגן עדן, נכון? אמרתי לו, בגן עדן יהיה לך יותר גרוע. למה בגן עדן יהיה לך יותר גרוע? כי היום פה שרע לך, אתה אומר, אולי אני אהיה בגן עדן. אבל שתהיה בגן עדן ויהיה לך רע, מה אז תעשה? אני, שאני אהיה בגיהנום, לפחות תהיה לי תקווה שאולי אני אגיע לגן עדן. אבל אתה כבר בגן עדן ברע לך, אז יהיה לך עוד יותר רע. עכשיו, זה בית אחד. אתה תקשיב, לפעמים שאתה מקבל את...